חבר הכנסת ניסים זאב משס, שלום לך. שלום, גברת סיוון. אז אני מבינה שהתנאים בנסיעה לאושוויץ לא היו לרוחו של אדוני, נכון? לא היית מרוצה. קודם כל אני רוצה לומר, הנסיעה הייתה בחצות לילה. זאת אומרת, נוצר מצב שהחברים לא ישנו כל הלילה. זאת אומרת, בליל הנסיעה, כשהגענו בבוקר, היה שם קור אימים. ואני חושב שקודם כל הנושא של הצפיפות בתוך המטוס, אני חושב שאלעל כחברה לאומית, לדעתי, צריכה לשפר את הנושא הזה ברמה העקרונית. אין מצב שהיה אפשר אפילו להישען בתוך המושב הזה. לאדוני הייתה גם בעיה עם ענייני המזון, נכון? אדוני חבר הכנסת. אני חושב שמה שהיה צריך בעיקר זה נושא של השתייה החמה, שזה היה באמת חסר. כשמדובר ב-15 מעלות מתחת לאפס, ואני ברמה האישית הייתי צריך לחפש את המעיל שלי ולא נתנו לי להכניס את המזוודה, אבל אני חושב שהמטוס השני שנתקע 8 שעות, משעה 1 עד שעות הבוקר, 8 שעות בתוך קור אימים, היה אפשר אולי לחשוב קצת אחרת, או לקחת אותם לבית מלון ל8 שעות, כשידעו שיש דליפה מכנף המטוס, או לפחות להביא שתייה חמה לתוך המטוס. עכשיו, גם במטוס החילופי שהביאו מפולין עד לארץ, לא היה אפילו שתיית מים, כוס מים. צריך להיערך גם למצב שהוא לפעמים שונה ואולי הפתעה. אמר זאב, אתה מדבר על הנוחות בטיסה, על אוכל ושתייה, אבל למה בכלל 54 חברי כנסת צריכים לנסוע לטקס כזה, כשלניצולי השואה, אגב, אין לא שתייה חמה ולא קרה, אין מה לאכול? זה לא שכל התזמורת שם שעלתה, שמעתי מיליון פלוס דולר, היא הייתה מיותרת. אז יש השתתפות אולי של הכנסת, אני חושב שאם היו מתבקשים חברי הכנסת אפילו לשלם בעצמה, אני אם הייתי מתבקש לשלם, אני לא חושב שאני הייתי מתנגד לכך. אתה היית מוכן לשלם מכיסך? כן? חד וחלק, כן. הייתי מוכן לממן ובכיף. לפחות ההשתתפות, אני בוודאי הייתי ב-50%. ב-50%. ואני חושב ש... ב-50%. חבר הכנסת ניסים זאב, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך.